זה שנהנה מסדוסו שלא יישא ראשה, זאת אומרת שמה חשוב אצלו, החשובה היא שלא יזמין אותו בגלל שהם בני העברות צריכה ויאנקל, בגלל שבו נמדת אנשים על הקייכם, יזמין אותו, יזמין אותו, זה הכל היה חשיבות, הם החשיבו את זה שגוי מחשיב אותו. אנחנו מוזמנים, זו סעודה של החשובה הירש. זאת אומרת שזה חשוב אצלם. אם הוא יאכל שם בדרך כפייה, אין ברירה, נו, אין ברירה. אבל הם נהנו מזה, זה כל הנקודה. שנהנים מהזה שהחשובה הירש מחשיב אותו. זה עצם חשיבות. זה שהוא חשיבות אצלם, שהחשובה הירש מחשיב אותו, זאת אומרת שחשוב לך שהגוי הזה, הראש הזה, מחשיב אותך, מה זה משנה הגוי, מחשיב אותך, מה מעניין אותך מה הגוי רוצה, מה הגוי אומר. אם זה חשוב אצלך, זאת אומרת שהגוי חשוב. ותתת לסוסרה. אם יהודי מרגיש שהקדוש ברוך הוא, בוא נדבר יותר ויותר במציאות, במציאות של חיי יום יום. אדם שמחשיב את דרכי הטבע, זה סתיר לאמונה, כן? יהודי שמאמין, שהפנוס הבא מקודש ברכי, כן? אז הדרך הטבע לא כל כך מפרים לו. מספר סיפור שבא מגיע יהודי למר פלם שלנר, הוא הולך למשל, יושב, חנות, מה עשו? שמישהו שוכן פותח גם כן חנות לא רחוק וקיצר, יהיה עבד הפנוס, מה עושים? הוא אומר לו, כתוב, רבים מחויבים לראשו, ותך בשם חסד סביבני. רבים, זה שיש רבים, מחויבים לראשה, לראש זה כואב, שיש עוד אחת ועוד אחת, מה אכפת לך? אם אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא נותן, אתה דואג שיש עוד אחת שפותח חנות. רבים, זה שיש רבים, לראש זה כואב. היהודים אמרו לקדוש ברוך הוא, מה אכפת לך, יש עוד אחת.